אנחנו נמצאים עכשיו בבחינה פסיכומטרית, דצמבר 2016, כמותי 2, שאלה מספר 1, easy way. אז אנחנו יכולים לראות את הנתון הראשון שלנו, טרפז ישר זווית, AD מקביל ל-BC, תכף נשתמש בזה. הנתון שבו אנחנו יכולים להשתמש מיד זה ש-AC שווה ל-CD. זאת אומרת, משולש ADC הוא משולש שווה שוקיים. מה זה אומר שהמשולש שווה שוקיים? מעולה, שזוויות הבסיס שוות. אם זווית ADC שווה לבטא, אז גם זווית DAC תהיה שווה לבטא. בואו נסתכל עכשיו על הישרים המקבילים שנתונים לנו. זה הנתון שעוד לא השתמשנו בו. הישרים המקבילים שסימנתי בצבע כחול בעצם נחתכים על ידי ישר שלישי, ישר AB, וסכום הזוויות החד צדדיות צריך להיות 180. זה אומר שאלפא ועוד בטא ועוד 90 שווה ל-180, ואם אני מעביר אגפים, אז אלפא ועוד בטא שווה 90. תשובה מספר 3. תראו איך מניתוח בעצם של הנתונים ומעבר עליהם, הגענו לתשובה הנכונה.